ושוב מכבי במשחק גורלי מול ז'לגיריס קובנה. יותם אלפרין, גיבור הניצחון במדריד, התחיל באותו קצב. כבר מהפתיחה זיהה את המסדרון הפנוי במרכז ההגנה של הליטאים וחדר פנימה. הבעיה של מכבי הייתה הירידה האיטית להגנה. ז'לגיריס הפעילה את התקפת המעבר כדי להישאר צמודה לצהובים. במהלך האחרון של הרבע, הלפרין דאג להרים את ההיכל באוויר. הכדור של קספי, אין זמן, אלפרין עם הכדור האחרון, תיכנס, נגמר! הללויה, פרדי! סל גדול של אלפרין עם תום הרבע, ומכבי מובילה 24-20. מכבי המשיכה לא לרדת להגנה, למזלה היה לה קיר שעונה לשם טרנס מוריס. הליטאים שאוהבים מאוד לזרוק שלשות לא הפסיקו להחטיא. מוריס עבד ועבד בצבע, ובמקרה הזה ביינום שלח את שרפ כדי לעלות ליתרון 13. מוריס המשיך בשלו וחסם כל מה שהתקרב לטבעת. הליטאים איבדו את הראש, אבל שימו לב למהלך הבא. עכשיו תורם לקלוע שלשה משוגעת. ז'לגיריס חזרה לעצמה, אבל מוריס שוב היה שם, ובהפסקה 42-35 למכבי. הצהובים שלטו ללא עוררין ברבע השלישי, וויצ'יץ' עזר ברחבות, אבל הסיפור היה הטרנס ההגנתי של מוריס. וזה היה גג מספר 6 על חשבון 2 המטרים ו-12 הסנטימטרים של אנדאי, ללא ספק שר ההגנה של תל אביב. גרסיה חתם רבע צהוב נהדר ויתרון 60-46, 10 דקות לסיום. ברבע האחרון דרק שרפ החליט להעלות לליטאים זיכרונות מרים. השלשה הזאת סגרה למעשה את סיפור המשחק. מכבי עמדה במשימה בגדול, יצאה עם ניצחון 80-66. יש מקום ראשון בבית ויתרון ביתיות ברבע הגמר מול ברצלונה. הליטאים, המעט שהיה, המאמן שלהם הוציא להם.